טוב חברים, אנחנו נתחיל, נכבד את הזמן שלכם, ומי שאיך אומרים מאחר, אז בעיה שלו. קודם כל חשוב לי לומר ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם. מה שחשוב להגיד זה שאני שומר על המצלמות ועל המיקרופונים של כולם סגורים בשביל שתהיה זרימה טובה. בסוף מי שירצה יוכל לשאול שאלות, אולי אפילו אם יהיה מספיק זמן נעלה על הדברים. אני קצת משתעל, אז תסלחו לי מראש. ובגדול, המצגת, הוובינר הזה אמור לתת לכם איזשהו רקע על תחום הטכנולוגיה ואיך זה מתחבר אלינו לעולם ההשקעות. וניסיתי להיות כמה שיותר תמציתי, ממוקד, לענות גם על חלק מהשאלות שחלקכם שאלתם אותי. וזהו, רק מי שיכול לומר לי אם אתם שומעים אותי, סמנו לי איזה בצ'אט, איזה סימן ככה שנצא לדרך. מעולה. תודה אלכס. אז תודה לאלכס, לדורון, לדוד, לאילן, ללבן, לעופר. יש פה שמות שאני לא כל כך מזהה כי זה קיצורים. לנדב, לליאם, וגם לעומר. אז בקיצור, בואו נתחיל. אני אשתף איתכם את המצגת. מי שירצה אחרי זה אני גם אשלח לו את המצגת. ואת כל המצגת עשיתי דרך אתר שנקרא Lovable. למה זה מעניין? כי למעשה זה מחבר את הטכנולוגיה שבמקצבים של היום היא כל כך מתקדמת, שאני יכול פשוט לשלוח לכם את הקישור לאתר בחלק הספציפי של המצגת, וזה למעשה ככה יחבר אותנו. אז יאללה, בואו נתחיל. מעולה. אז קודם כל אני רוצה להתחיל בדבר אולי הכי מעניין שקרה לנו במרוץ השנים האחרונות, שזה הטכנולוגיה. אם נסתכל בדרך הכי פשטנית, ואם נשאל את עצמנו שאלה אחת פשוטה, האם הטכנולוגיה כאן להישאר, והאם נגיד בעשור הקרוב היא הולכת לצמוח? אם התשובה היא כן, אז כל אחד ואחד מאיתנו רוצה ליישם את זה הלכה למעשה על ההשקעות שלו. בואו נסתכל ונבין את זה בצורה הכי פשטנית. פעם היינו שומעים מוזיקה באמצעות פטיפון, שזה טכנולוגיה אנלוגית, ואחרי זה עברנו לווקמן. יש פה חבר'ה, אני מניח שהם צעירים, אבל החבר'ה שנולדו בשנות ה-60, שנות ה-70, שנות ה-80, היו משחקים עם הווקמן, עם העיפרון, כשהסליל היה יוצא, ובשלב מאוחר יותר היה לנו גם מיני דיסק, MP3, והיום אנחנו למעשה בקפיצת מדרגה אולי הכי מתקדמת של המודלי שפה, בינה מלאכותית. כל התמונה הזאת למעשה אני יצרתי דרך ג'מיני, שהיא של גוגל, אפרופו השקעות. ואנחנו רוצים להבין מגמות, רוצים להבין שאלה שלבן שאל אותי, שלחתי לכם שאלות בהרשמה שלכם, לבן שאל אותי מה הולך להיות ב-2026, לראות איזושהי תחזית. אז אנחנו רוצים להבין איזה נקודות מפנה יכולות להיות, ואיך אנחנו יכולים בגדול לנצל את זה על הכסף שלנו. אז קודם כל, אנחנו מבינים שככל הנראה, הפד הולך לעבור ממהלך של צמצום כמותי לבין הרחבה כמותית. בהמשך אני אסביר בדיוק מה זה בצורה פשטנית. בגדול הנתונים בארצות הברית הם נתונים מצוינים כי האינפלציה נמצאת בירידה, שוק העבודה יחסית יציב, והדבר הזה מאפשר לנו אולי להוריד ריבית, לא לנו כמובן לפד, ואת זה אנחנו נדע ביום רביעי הקרוב. עכשיו, עוד נתון סופר מעניין, זה העובדה שהגופים המוסדיים בארצות הברית, מנהלי ההשקעות הגדולים, בשלוש שנים האחרונות מפספסים את הביצועים של ה-S&P. הרי בסופו של דבר, מי שמנהל את הכסף הגדול, הגופים המוסדיים, יש להם סכומי כסף שהם מנהלים ללקוחות, וזה בסכומים של מיליארדים, וכל לקוח כזה משלם להם דמי ניהול, והמדד ייחוס של כל מנהל השקעות כזה זה ה-S&P 500. מה הכוונה? אם אני מנהל השקעות, ויש לי היום 300 מיליארד שקל שאני מנהל, אני צריך להכות את הביצועים של ה-S&P בשביל להצדיק את התשלום דמי ניהול, כי זה המדד ייחוס. זאת אומרת שהגופים המוסדיים נמצאים בפיגור
למה זה גורם? זה גורם שלקראת דצמבר, בדרך כלל בסוף השנה, אותם גופים מוסדיים שנשארו באופסייד, למעשה מנסים לקנות עוד ועוד מניות בשביל לא להישאר באופסייד. עכשיו עוד נתון מאוד מעניין, דצמבר בדרך כלל, היסטורית הוא חודש חזק מאוד, זה מתחבר לעונתיות, וזה מתחבר גם לעובדה שבדרך כלל יש לנו ראלי, סנטה ראלי, שקורה לקראת סוף החודש. העלינו את זה גם בקבוצה, את הנתון הסטטיסטי הזה. תום לי, מי שלא מכיר, הוא אחד מהאנליסטים, מנהלי ההשקעות, שמנהל הכי הרבה כסף, ויש לו תחזיות שבדרך כלל הוא כן מצליח לפגוע, והוא צופה עלייה של בין 5% עד 10% ב-S&P כבר בדצמבר. ועוד פעם, זה תחזית של תום לי, כמובן שהנבואות, איך אומרים, ניתנו לשוטים, אף אחד לא באמת יודע, אבל אנחנו כן יודעים דבר מאוד מעניין, אפרופו סטטיסטיקות, שזה משהו שאנחנו אוהבים, דצמבר בשנה הראשונה של נשיא, של דונלד טראמפ, 12 מתוך 12 הפעמים שנכנסנו לדצמבר, שהתשואה הייתה מעל 5%, בכל אותם 12 פעמים השוק סיים את דצמבר בעלייה ממוצעת במקרים האלה של סדר גודל של 2%. זאת אומרת שאנחנו מבחינה סטטיסטית נמצאים בנקודה טובה, ותוסיפו את ההמלצות של תום לי, כנראה שאנחנו נראה ראלי לקראת סוף החודש הזה. ועכשיו אנחנו מגיעים לדבר אולי המרכזי ברמת המקרו. למה מקרו? כי יש המון נתונים של מקרו שאם אנחנו נדע ונבין אותם, זה יעזור לנו להבין איך הכסף הולך ואיך אנחנו יכולים אולי לדעת מתי יהיו ירידות, או אני לא יודע אם להגיד לדעת, אבל לנסות להבין את הסיכונים, זו המילה היותר מעניינת. אז ברגע שיש לנו איך אומרים, היחלשות או הידוק הומניטרי, זה מה שחיפשתי את המילה, זה אומר שהפד מוציא כסף מהמערכת, הוא מעלה לחילופין ריבית, הוא מצמצם את המאזן והוא מוריד נזילות בשווקים. בפשטות זה באמת ללחוץ ברקס על הכלכלה, תכף אנחנו נראה מתי זה קרה, וכמובן שבצד ההופכי של זה, הרחבה כמותית, זה בדיוק ההפך. פה ניתן לראות שיש 86% להורדת ריבית כבר ביום רביעי הקרוב. יום רביעי זה עוד יומיים. בשקף הבא אנחנו נבין בדיוק מה המשמעות להרחבה כמותית ואיך זה משפיע, למה זה יכול להשפיע לחיוב על השווקים. אם אנחנו נסתכל מ-2008, אוקיי, כאן היה לנו את משבר הסאב פריים, משבר המשכנתאות אולי הכי גדול בארצות הברית, ומ-2008 ועד 2010 אנחנו רואים כל הנקודות הכחולות האלה שאתם רואים, אלה הם למעשה רכישות של הפד, רכישות של אגרות חוב, ובגדול מזריקים כסף למעשה לשוק. כאן אנחנו רואים בנקודה הזאת שיש לנו הפחתה, זאת אומרת שהם מגיעים לרמה שמקטינים, שעושים צמצום בהיבט הזה. אנחנו ראינו את זה גם ב-2018-2019, ורואים שבכל נקודת זמן שיש לנו צמצום, אז אנחנו רואים שיש סוג של ריסט בשוק. כאן אנחנו רואים את זה בצורה הכי משמעותית. פה היה לנו את הקורונה, שאגב, כולנו חשבנו שסוף העולם מגיע, היה משבר מאוד גדול, אבל היופי בדברים שבדיוק כשהתחילו להדפיס כסף בנקודת זמן הזאת, השוק טס, ואותם אנשים, אגב, שצמצמו את הסיכון, פחדו, או הרגש השפיע עליהם מסיבה כזאת או אחרת, זה הדבר שאתם וגם אני רוצים לנטרל. אנחנו רוצים לנטרל את הרעשי רקע, את הפחד, את הפסיכולוגיה הזאת שיושבת לנו במוח ואומרת לנו, ציון תמכור, אורי תמכור, משה תמכור, בגלל שזה לא רציונלי. הרי הסטטיסטיקה מראה לנו שגם הנסדק וגם ה-S&P לעולם אחרי משברים, או נגיד את זה הפוך, תמיד הם הגיעו לשיא חדש. ולעולם לא קרה שמדדים כאלה גדולים, S&P 500 והנסדק, פשטו רגל או הגיעו לנקודה של 0. עכשיו, אחרי כל הדבר הזה הייתה לנו אינפלציה מאוד גבוהה, ואז ארצות הברית, או הפד יותר נכון, הגיע למצב שהוא מפחית את הרכישות, ופה היה לנו ירידות מאוד חזקות.
אז ברגע שאנחנו מבינים את הכלכלה בהיבט של ממעוף הציפור, בהיבט של המקרו, אנחנו מבינים ויכולים לנצל את היתרונות האלה אלינו. אז אם אנחנו מסכמים את החלק הראשון, יכול להיות שיהיה לנו ראלי לקראת סוף השנה, אבל שוב, אנחנו לא באמת יודעים, אנחנו לא בונים על תחזיות. חשוב להבין שאנחנו לא מנסים לנחש. אם אתם מחזיקים במניות או אפילו סלים, צריך למעשה לבחור את החברות בצורה איכותית, בהתאם לצמיחה, בהתאם להנהלה, וממש לעשות מחקר עבור כל נייר ערך. תכף אנחנו ניגע בזה. היום גם ריכזתי לנו משהו כמו 6-7 מניות סופר מעניינות שאפשר למעשה לסמן אותן. ו, ולקחת את זה ככה כאיזשהו השקעות שאנחנו יכולים אולי להכניס, אולי לא להכניס. שוב, חשוב. אם אתם רוצים לעשות מהלכים כאלה של קניית מניות, של שינויים בקרנות הפנסיה, בקופות הגמל, כל הדברים האלה, חשוב שתעשו את זה עם איש מקצוע. זה יכול להיות אדם שאתם סומכים עליו, יועץ השקעות, או סוכן שמתמחה בדברים האלה, או כל אדם אחר, אבל סופר חשוב, כי המטרה שלנו כאן בוובינר הזה זה לתת מידע בשביל שאתם תהיו יותר טובים. שיטת DCA זה שיטה כזאת שאתם למעשה קונים כל חודש מסלול, מניה או נייר ערך, ולמעשה מגיעים למיצוע. אגב, לכולנו כמעט כאן בוובינר הזה יש קרן פנסיה, ואם אתם נמצאים במסלול שהוא מותאם גיל, או מסלול טכנולוגי כזה או אחר, או מסלול S&P, כל חודש אתם קונים את המסלול הזה. ולמעשה לאורך השנים, אם אתם עושים השקעה כזאת על פני 10, 20, 30 שנים, אתם מגדילים את ההון שלכם בצורה שהיא אוטומטית. והדבר הכי חשוב, שהצלחה נמדדת בשנים, לא ב-30 יום, לא ב-20 או 30 או 100% שעשינו על מניה כזאת או אחרת. ומכאן אנחנו עוברים במעבר חד, אולי לשני המדדים הכי משמעותיים בעולם. עכשיו, אני מנסה להנגיש את זה בצורה כזאת שכולם יבינו. יכול להיות שחלקכם מקצוענים יותר, מקצוענים פחות, אבל בגדול, אם שנייה נעשה צעד אחורה, S&P 500 זה מדד שיש בו את 500 החברות הכי גדולות, למעשה בבורסה האמריקאית מבחינת שווי שוק. היופי במדד הזה, שהוא מתעדכן כל רבעון. זאת אומרת, שאפשר לדמיין את זה כמו קבוצות כדורגל, ברצלונה, ריאל מדריד, שכל מי שאוהב כדורגל ירצה לשחק להיות בהרכב של ה-11 הקבוצות האלה. זאת אומרת, כל ילד חולם לעשות את זה. אותו דבר ה-S&P 500. כל חברה ציבורית שנסחרת בבורסה האמריקאית, יהיה לה אינטרס מטורף לעמוד בקריטריונים ולעמוד בהצלחה של ה-S&P 500 בשביל להיות חלק מההצלחה הזאת. וזה היופי במדד הזה, שהוא מתעדכן בכל רבעון, ומעת לעת יוצאות ונכנסות חברות שלא עומדות בקריטריונים, לדוגמה נוקיה, והיה לנו את בלקברי בעבר שנפלטה מהמדד, ועוד מאות חברות לאורך השנים. עכשיו אפשר לקחת את שני המדדים האלה ולהבין בצורה פשוטה שכשה-S&P עולה, הנסדק יעלה בצורה הרבה יותר משמעותית, כי הקורלציה שלהם היא כמעט 1:1, וכשה-S&P ירד, הנסדק ירד כמובן בירידות הרבה יותר חזקות. למה? הנסדק הוא קודם כל הרבה יותר ריכוזי, 70% בערך מהחברות שנמצאות בנסדק הן חברות עם זיקה לטכנולוגיה, אבל אפשר לומר שבוא נגיד על פני 40 שנים ה-S&P נתן תשואה של סדר גודל של 11%, והנסדק נתן בערך סדר גודל של 17%. עכשיו, מה שיפה לראות כאן בגרף הזה, שעשיתי אותו גם, אגב, בבינה מלאכותית בג'מיני, אנחנו רואים שיש לנו יותר נקודות ירוקות של שנים של עליות, משנים של ירידות. ובין לבין אנחנו יכולים לראות שיש לנו כל מיני אירועים, החל מהמפולות ב-1987, יום שני השחור, ועד מלחמת המפרץ, וכאן היה לנו את ההתפתחות האינטרנט, שזה היה גם שינוי מטורף, ומ-1900, למעשה 1990 ועד סוף 1999 היינו במגמה של עלייה מטורפת, ואז הגיעה התפוצצות בועת הדוט קום, שנה לאחר מכן פיגועי 11 בספטמבר,
כל הדברים האלה הובילו לירידות. עכשיו, כשאומרים בועה, זה לא שביום בהיר אחד המדד התפוצץ. אחרי שנים של עליות, בשנת 2000 הוא ירד ב-36%. שנה לאחר מכן הוא ירד ב-32%, ואחרי זה גם ב-2000 הוא גם ירד באחוזים גבוהים. שוב, טיסה עד 2008, המשבר הכלכלי העולמי, שבכל אחד מהאירועים האלה כאן, ארצות הברית הדפיסה כסף, הרחבה כמותית. ואנחנו יכולים לראות את ההתקדמות עד 2020. אגב, הרבה שכחו, אבל ב-2020, שפרצה מגפת הקורונה, השוק ירד ב-30-40%. היו אנשים שמכרו בגלל הפחד, בגלל הפסיכולוגיה, בגלל החשש שהגיע סוף העולם, וההתאוששות הייתה מהירה, תוך 3-4 חודשים, ואנחנו רואים שבסוף השנה כבר היינו עם תשואה של כמעט 50% במדד הנסדק, שזה מטורף. מה שהגיע אחרי זה, זה העובדה שעשו צמצום כמותי, וב-2022 הייתה לנו שנה של ירידות. כי הייתה אינפלציה מאוד גבוהה, ובשביל לטפל באינפלציה מעלים ריבית, וברגע שעלויות המימון יקרות לכל החברות, ואפילו לנו, אנחנו לא לוקחים הלוואות, המשמעות שכסף יוצא מנכסים עם סיכון כמו מניות, והולך לפיקדון הבנק. כי פיקדון הבנק נותן לנו, נגיד ב-2022, 4%, או אפילו בשנה האחרונה 4-5%, ומנגד, בשוק ההון יש לנו תנודתיות מאוד גבוהה. אני כרגע לא נכנס, עדיין לא נכנס להיבט של אינפלציה ושחיקת הכסף, אבל הלכה למעשה זה מה שקרה ב-2022, ומאז נכנס לנו בסוף שנת 22, ה-Chat GPT, שטרף את כל הקלפים בכל ההיבט של מודלי שפה, אפרופו טכנולוגיה, וראינו את השינוי בסקטור הטכנולוגיה שהוא יוצא מגדר הרגיל. גם כאן היה לנו בין לבין מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, והסדר מכסים שהיה עם טראמפ וסין, אבל חשוב להבין, שאף אחד מאיתנו לא רוצה להיתפס באופסייד במובן הזה שהוא נהר ל-S&P. הרי היה איזושהי נהירה, אפילו בצורה עיוורת, של המון ישראלים שאמרו, אני עכשיו רוצה להיות ב-S&P. עכשיו, אני לא אומר שזו טעות, אבל חוק מספר אחד שצריך להנחות את כולנו זה פיזור. למה זה פיזור? כי בסופו של דבר רובנו חיים במדינת ישראל, אנחנו מקבלים משכורות בשקלים, יש לנו הכנסה מן הסתם בשקלים, ויש לנו גם הוצאות בשקלים, וברגע שאנחנו תופסים פינה רק לסקטור מסוים או לנישה מסוימת, זה יכול להיות צלש או טרש. אז באמת המון שנים ה-S&P נתן תשואות יוצאות דופן, ובניגוד לכל הדברים, לכל המציאות, מי שהשקיע בשוק הישראלי בחמש שנים האחרונות עשה תשואה של 132%. עכשיו, מה שיפה בדבר הזה, שאני לקחתי גם, עשיתי מחקר על פני מדד תל אביב 125, שזה למעשה 125 החברות הכי חזקות מבחינת שווי שוק במשק הישראלי. אגב, השוק בישראל, או מדד תל אביב 125, מונה היום סדר גודל של 1 טריליון שקלים, פלוס מינוס. ולשם השוואה, רק 10 החברות הכי גדולות הן קרובות ל-20 טריליון דולר בארצות הברית, רק לשם ההשוואה, אוקיי? אז לקחתי ובאמת בחנתי איך השוק הישראלי, או איך מדד תל אביב מגיב לאירועים מלחמתיים. הרי יש איזשהו דיון, אנשים אומרים, רגע, אני חי במדינת ישראל, אני לא רוצה להשקיע פה, כי אני חושש שהמדינה תיקוס, שהשקל, שאני לא יכול להוציא כסף מהבנק, שיורידו את הדירוג, עשו את זה לפני בערך 2.5 פעמיים, ואני מפחד על הכסף שלי. אבל העובדות מדברות בעד עצמם, אני בדקתי את הנתונים האלה, אחרי כל אירוע, זה יכול להיות חומת מגן, זה יכול להיות כל המבצעים שאנחנו מכירים, בסוף הציבור כבר מכיר את זה, ובשורה התחתונה, ב-83% שנבחנו לפי הדבר הזה, שנה לאחר אירוע מלחמתי, התשואה הממוצעת הייתה יותר מ-20%. מה זה בא להגיד לנו? זה בא להגיד לנו שגם במדינת ישראל השוק יודע איך להתנהג ומבין כבר את הפסיכולוגיה. ואם אני אקח אתכם אפילו לסוג של מסע בזמן, והיינו כולנו יושבים באיזשהו חדר לפני, בוא נגיד 5 שנים, היינו יושבים לפני 5 שנים בחדר, רגע אני אקח שלוק מהתה,
כולנו היינו יושבים, אני רואה שמצטרפים עוד אנשים אז אני מוסיף אותם. אה, אז היינו יושבים כולנו בחדר ולי היה כדור בדולח והיינו יושבים והייתי אומר לכם אוקיי, אנחנו עכשיו ב-2019, בואו נראה, יש לי חיזיון על העתיד. אני רואה שהולכת להיות קורונה, אני רואה שהולך להיות מלחמה בין ארצות הברית לאוקראינה, אני רואה שיש משבר מכסים, אני רואה 7 באוקטובר, אני רואה מה הולך לקרות, אני רואה מלחמה בין ישראל, אני רואה קרע בעם שלנו. לכל אחד מאיתנו יש 1,000,000 שקל, כנראה שגם אני וגם אתם, אף אחד מאיתנו לא היה נכנס לשוק. אבל לשוק יש כוחות משלו, כי ב5 שנים האחרונות ה-S&P עלה סדר גודל של 100%, הנסדק עלה גם באזור ה-120%, אני לא זוכר את המספרים באופן מדויק, אבל אני אוכל להראות את הנתונים, והשוק הישראלי עלה סדר גודל של 130%, ומכאן אנחנו מבינים שאסור לנו לתזמן את השוק. נסביר. ברגע שקורה אירוע מהותי שמטלטל אותנו, אוקיי, אירוע מהותי יכול להיות פתאום שמעתי שיש מלחמה, או כמו היום, הייתה רעידת אדמה, לא יודע אם אתם יודעים, ביפן, אה, ויש צפי לצונאמי. כל מיני דברים כאלה שגורמים לנו לפחד ולחשוש שסוף העולם מגיע, בקורונה למשל. כל אותם אנשים שרוצים למכור בשביל להציל את הירידות, אז המחקר הזה מראה לכם את הדבר הבא. המחקר הזה הוא מחקר של JP מורגן, אחד מהגופי ההשקעות הכי גדולים היום בעולם. מי שלקח $10,000, השקיע אותם במדד ה-S&P, בין התקופות של 2003 ל-2022, למעשה 2 עשורים, הלך לישון, קם, נשאר לו סדר גודל של $65,000. אבל מה שמדהים במחקר הזה, שכל אותם אנשים שניסו לתזמן, ובסך הכל פספסו את ה10 ימים הכי חזקים בממוצע, נשאר להם פחות מ-$30,000. מי שפספס את ה-20 ימים נשאר עם $17,000 וכן הלאה, וכן הלאה, עד שמגיעים להפסד משמעותי. זאת אומרת, היכולת שלנו לבוא ולתזמן את השוק היא בלתי אפשרית. כמובן שיש סוחרים, עצמאיים, או אנשים שבודדים שמצליחים באמת לעשות את זה. בוא נגיד שאחוז מהסוחרים שמוגדרים כסוחרי יום מצליחים להיות רווחיים לאורך השנים. אז מכאן, שזה אגב השיעור השני או החוק השני, אל תנסו לתזמן את השוק. חוק ראשון, פיזור, לפזר את ההשקעות. חוק שני, אל תנסו לתזמן את שוק ההון. ולפני שנצלול למניות, צריך לעשות איזשהו closure, כי גם ה-S&P וגם מדד הנסדק וגם השוק הישראלי אלה מדדי מניות. צריך להבין שמדדי מניות מאופיינים בתנודתיות מאוד גבוהה. וזה מביא אותנו לחוק השלישי. איך מנטרלים תנודתיות? משקיעים לטווח ארוך. עכשיו חלקנו הם אולי בני 50, 60, 70, שהם אומרים מה אוריך טווח ארוך. אני לא עכשיו הולך להשקיע כמו איזה בחור צעיר בפנסיה שיש לו 30, 40 שנה. אין לי את הטווח הזה. אז כל אחד צריך לעשות את ההתאמת צרכים האישית שלו ולהבין איך הוא מתמודד עם סיכון, איך הוא ישן בלילה, ולפעמים עדיף לוותר על סיכון גבוה בשביל לישון טוב בלילה. אבל יש לנו 3 כללים שאנחנו חייבים ללכת איתם, שזה פיזור השקעות, היכולת שלנו שאי אפשר לדעת לתזמן את השוק, וטווח השקעה זמן, שזה 3 הקלפים אולי הכי חשובים, לפחות בנקודת מבט שלי. עכשיו, מאחורי כל הטכנולוגיות האלה למעשה עומדות תשתיות מטורפות, כי בסוף ה-AI צריך חשמל בכמויות אדירות. מעבר לזה, דאטאות סנטרים, מרכזי נתונים, דורשים גם מערכות קירור. כל המערכות קירור האלה דורשות שבבים חזקים, וצריך תוכנה גם שתחבר אותם לעולם העסקי, ובסוף אנחנו רוצים להבין איך הדברים האלה מתממשים תכלס מבחינת רובוטיקה. אז גם כאן יש לנו במקרה הזה פרסום שלדעתי פרסמתי אתמול בקבוצה לגבי ביקוש לחשמל. קטרפילר נהנית מהפער בתשתיות. כן, כן, זו קטרפילר המפורסמת, שהיא למעשה בונה תשתיות כאלה, והיא מובילה היום בהתקנות של מנועים וטורבינות, והיא רואה את זה שהמקצבים עלו כמעט פי 2. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק המעניין, אם אתם רוצים לכתוב על המניות,
אבל בגדול אני אשלח לכם אחרי זה את המצגת. חברה הראשונה זה Constellation Energy, הסימול שלה זה CEG. בגדול מה שהם עושים, הם מפעילים את צי הכוח הגרעיני הגדול בארצות הברית, כי מאותה נקודה שדיברנו מקודם, דאטה סנטרים, מרכזי נתונים חייבים חשמל רציף 24/7. נתון מאוד חשוב שיש להם זמינות של 95% והם כבר מספקים אספקה, או שיש להם הסכם אספקה ל-20 שנים לפייסבוק, למטה. היתרון התחרותי שלהם שהם חברה אמינה ויש להם יכולת של גדילה. כמובן שיש סיכונים פה מבחינת רגולציה, אם פתאום הנתונים השתנו. ככה זה נראה אם אתם תלכו לגוגל, זה הסימול שלה, בשנה האחרונה היא עלתה ב-50%, אבל שוב, הדברים האלה הם לא לבוא ועכשיו להיכנס ולקנות את המניה כי איזשהו בחור העביר וובינר. גם אני, כשאני בוחן את הדברים, אני בוחן מה החברה עושה, מה ההנהלה עושה, אני קורא את הנתונים, תודה לאל, היום יש לנו מערכות כל כך מתקדמות של ה-ChatGPT, יש את קלוד, יש את פרפלקסיטי, מערכות שיכולות לעזור לכם להיות יותר טובים, להיות הרבה יותר חדים, וכל אותם אנשים שאומרים, אורי, עזוב אותי מניות, תן לי חלופה אחרת, יש לנו גם קרנות סל. בואו נסתכל איזה קרן סל יכולה להיות החלופה למניה הזאת, זה ה-XLU. עכשיו כאן אתם יכולים גם כאן לעשות חיפוש בגוגל ולראות ממש את הנתונים. אם אנחנו נעשה overview, אנחנו נוכל לראות את הפרטים, את הדירוג של הקרן, את הדמי ניהול שהקרן גובה, את הכמות נכסים המנוהלת, אבל מה שעוד יותר מעניין זה ההולדינגס, זאת אומרת, את מי הקרן מחזיקה. ופה אנחנו יכולים לראות את האחוזים, זאת אומרת שאם הקרן הזאת XLU, שזה אגב סקטור ספציפי ב-S&P, אם הקרן הזאת מחזיקה את Constellation Energy ב8%, יותר מ8%, כנראה שהקרן יודעת מה היא עושה. אותו דבר, אנחנו יכולים לראות עוד חברות, את ויסטרה, את אקסליון ועוד חברות, שזה לפעמים יכול לעשות לנו חיים יותר קלים, כשאנחנו רוצים למצוא מניות, ולא לנסות לחפש את המניה שתעשה לנו 5,000% בדקה. אז זה לגבי החלק למעשה הזה, החלק הראשון, ש-AI למעשה צורך חשמל בכמויות עצומות, והחברה הראשונה היא למעשה חברת CEG. החברה השנייה זה VRT, גילוי נאות, אני מחזיק את המניה הזאת. מה החברה עושה? היא למעשה מובילה בעולם מבחינת קירור נוזלים לשרתים. היום שיש שרת במרכז נתונים, השרת הזה דורש קירור. יש קירור נוזלי, יש קירור באמצעות אוויר. VRT, זה מה שהם עושים. הם מחזיקים נתח שוק של 25%, ויש להם טכנולוגיית קירור סופר מתקדמת. גם כאן הנייר הזה עלה ב-50% בשנה האחרונה. אפשר באמת לראות חלופות בקרנות סל, לדוגמה, הקרן הזאת, TCAI, ETF Forecast Price Targets, אוקיי, זה למעשה הקרן, רגע שנייה, אני אזיז פה את זה, אתם לא רואים את זה, זאת למעשה הקרן. אם אנחנו רוצים גם כאן לראות איזה החזקות יש בקרן עצמה, אז אנחנו יכולים לראות את VRT ואת STX ואת דל ואת NRG, ובקיצור, אותן עקרונות שדיברנו מקודם, אנחנו יכולים לעשות את זה גם כאן, בשביל שלמעשה יהיה לנו יותר קל להיחשף לנכסים. הנייר הבא, NVIDIA, חברה שאיך אומרים, כל מילה מיותרת, הם למעשה מפתחים את השבבי GPU, שולטת ב-80-90% מהשוק, והיתרון שלה זה באמת האקוסיסטם הייחודי. ונגיד דבר עוד אחר, יצא לי לדבר עם כמה עובדי NVIDIA, והשיח במסדרונות של החברה, אני מדבר על בכירים, הם מבחינתם רואים במתחרים שלהם כשותפים עסקיים. זאת אומרת, גם ג'נסן המנכ"ל אומר את זה, וגם העובדים עצמם. אז כשהעובד מדבר שפה כזאת, אין ספק שכולם ירצו לעשות איתם שיתופי פעולה. יש סיכונים של AMD או סיכוני רגולציה, אבל זה עדיין זניח ביחס למה שאינווידיה מצליחה להשיג. אגב, שווי השוק מעל 4 טריליון דולר, שזה מטורף. זה יותר מכל מדד תל אביב 125, פי 4, אוקיי? בשנה האחרונה 31%. גם כאן אפשר להיחשף
לקרנות סל יש לנו את SMH, שיש לנו בפנים את טיוואן סמי קונדקטורס וברודקום ועוד עשרות חברות. מטורף מה שאפשר לעשות באמת עם קרנות סל, שהן יכולות לעשות לנו את השיעורי בית ברמה הרחבה, וכשאנחנו רוצים למצוא את אותה מניה, אנחנו יכולים באמת לברור אותה. חברה הבאה, מי אם לא פלנטיר, שגם היא חברה סופר מעניינת. הם למעשה עושים את החלק הזה, שימו לב. פלנטיר, מה שהם עושים, תוכנה שמחברת את כל הנתונים ומנגישה אותם לעסקים. פלנטיר למעשה, מתחילת השנה, יותר נכון בשנה האחרונה, עלתה ב-150%, וגם כאן היא תלויה בהמון חוזים גדולים, ויכול להיות שאם יהיה איזה שחקן גדול שיעזוב אותם, זה ייתן איזושהי מכה, אבל אני לא רואה את זה קורה בכוכבים. כאן יש לנו גם את התעודה IGV, בתוך התעודה יש בסך הכל 10 החזקות, פלנטיר עם 9% החזקה, אחרי זה יש לנו את מייקרוסופט, את אורקל, את סיילפורס. גם כאן צריך להבין, ואפשר להבין מה כל תעודה עושה, כי יש תעודות שמחזיקות את פלנטיר, אבל התעודה עם איזשהו הסבר, או סיכום שיכול להיות שהיא חשופה לנכסים אחרים. אז צריך תמיד להבין במה משקיעים. חברה האחרונה, שלדעתי תעשה את המקפצה הכי מטורפת בשנים הקרובות, זה טסלה. למרות שמבחינת הנתונים של החברה, מבחינת מחירות, עדיין חלשים, כי מה שיש כרגע בתמונה זה בעיקר הטסלה, זאת אומרת הרכב האוטונומי, אבל נכון להיום, טסלה עושה שינוי מהותי, היא מפתחת רובוטים שיחליפו את כל העבודות הבסיסיות, הפשוטות. ואם למעשה היום אנחנו, לא יודע אם לחלקנו, אבל להרבה מאוד אנשים יש עוזרת אישית, או כל מיני תפקידים שהם קצת יותר בסיסיים, עוד שנה, עוד שנתיים, יכול להיות שבארצות הברית הרובוטים האלה יחליפו אנשים. אז טסלה היא למעשה חברה באמת יוצאת דופן, יש לה 37 מיליארד דולר בקופה, שמאפשרים לה לחקור ולעשות כמה שיותר דברים בתחום. אנחנו רואים שבשנה האחרונה היא עלתה ב-16%, גם כאן החברה מאוד תנודתית, וגם פה אנחנו יכולים להיחשף לתעודות סופר מעניינות. יש לנו את בוט, זה הסימולים, זאת אומרת אם אתם לוקחים את הסימול הזה ועושים בלייב ETF בוטס, אני עושה את זה כאן איתכם, אתם יכולים לראות שזה תעודה שמשקיעה ברובוטים ו-artificial intelligence. אפשר לראות, אם אנחנו ניכנס, את הנתונים, כמה כסף, אפשר לראות את ההחזקות, זה שינה לי את זה משום מה לשפה, אני לא יודע איזה שפה זאת אפילו, בואו נסתכל. בקיצור, הבנתם את הקונספט, יש לי פה אחד פתוח, הנה זה. ההחזקות שלה זה כל מיני חברות שאפשר לראות, אני אישית מכיר את Intuitive Surgical, את Harmonic Drive, אבל כל השאר זה חברות שאני לא מכיר, אז יש פה חברות מעניינות. שוב, הנכסים הספציפיים האלה, בגלל שאין עדיין התכנות, בגלל שזה דברים שהם טכנולוגיים, צריך להבין שזה סופר תנודתי, וצריך לבחון אם זה בכלל מתאים לנו, לי, לכם, כל אחד שיעשה באמת את הבדיקות שלו. עכשיו, הדבר אולי הכי מעניין, שאני מנסה באמת, מנסה להסביר כאן, מה ההבדל למעשה בין השקעה במניה לבין קרן סל, אוקיי? כשמשקיעים במניה אחת, אז באמת אנחנו יכולים לעשות תשואות פנומנליות, אבל צריך לזכור שהסיכון והסיכוי גלומים בנכס אחד. והאחריות שלנו כשאנחנו משקיעים בחברה אחת או במספר חברות, זה להיות מנהלי השקעות, להבין את הסיכונים, וממש להיות עם היד על הדופק. אבל קרן סל, בין אם זה נסדק, בין אם זה קרן על הסקטור הטכנולוגיה, או רובוטים, או כל קרן אחרת,
היא עושה את העבודה. לצורך העניין, בקרן כאן יש את VUG, שזה קרן שמשקיעה בחברות צמיחה, 160 בחברות, אנחנו מקבלים פיזור, אנחנו מקבלים סיכון יחסית נמוך, כי אם טסלה נמחקת, אז הלך לנו כל הכסף שהשקענו בטסלה, אבל אם כאן יש החזקה של טסלה בתוך הקרן, אז באופן יחסי, שחברה אחת נמחקת מבין 165 חברות, אנחנו מבינים שהסיכון הוא נמוך משמעותית, והניהול הוא פסיבי כי הקרן עושה את ההתאמות. זה דרך באמת שהיא פשוט חכמה ונוחה למשקיע בבורסה במקום שיצטרך להתעסק. קרן סל למעשה עושה את הדרך הזאת. עוד דבר, או יותר נכון, אם אנחנו נסכם את החלק הזה, אז באמת אנחנו צריכים, נלך לפי שלושת החוקים, פיזור זה החוק אחד החשובים, ואנחנו רוצים לעשות פיזור גם לשוק הישראלי, כי מה לעשות, אנחנו ציוניים, ואחרי כל מה שקרה בשנתיים וחצי האחרונות, אנחנו רוצים שהשוק שלנו, שהמדינה שלנו תתפוצץ לשמיים. מצד שני, אנחנו גם רוצים ליהנות מהטכנולוגיה המטורפת שיש בחו"ל, אז אם אנחנו הולכים ברמה הכי פשטנית, בלי להיכנס לזה, אז 50-50. עוד דבר שצריך לחשוב ולהבין זה העובדה שאותם ישראלים שנערו ל-S&P בגלל דמי ניהול נמוכים, בגלל מסלולים, צריכים להבין שמי שהשקיע ב-S&P 500, בקרנות פנסיה, בקופות גמל, בקרנות השתלמות, אולי גם במוצרים אחרים, או אפילו במסחר עצמאי, יש השפעה של הדולר, אלא אם כן הייתם במסלולים מנוטרלי מטח, ויש מסלולים מנוטרלי מטח, גם בפנסיה, גם בהשתלמות, גם בקופות גמל, יש מסלולים, ואפשר גם לנטרל את החשיפה הזאת בכלים אחרים, אבל הלכה למעשה מי שהיה חשוף לדולר בקרנות הפנסיה במסלולי S&P עשה תשואה הרבה יותר נמוכה, כי הדולר נחלש פחות או יותר ב10%, ה-S&P עשה נגיד 16%, בפועל נשארתם עם 6%. וזאת הסיבה למה אנחנו רוצים אורגנים גלובליים בשילוב עם רגל ישראלית. זאת אומרת שהשוק הישראלי יפצה וייתן לנו תשואה עודפת על פני אותם נכסים שלא לא קיבלו את החשיפה הזאת. עכשיו, אחד החברים בקבוצה, אני לא זוכר את השם שלו, אני יכול לבדוק את זה שעה, אמר שהוא רוצה שנעשה השוואה בין נדל"ן לבין שוק ההון. אז אני עשיתי איזשהו מחקר, והמחקר הזה הוא ספציפי. כמובן שכל אחד מאיתנו יכול לבוא ולעשות מחקר על נכסים, אבל הנתונים הם אמיתיים. נתחיל בנתון הראשון, דירה בתל אביב שנרכשה ב-2011 ונמכרה ב-2024, מחיר הרכישה היה 1,760,000, הון עצמי של 704, משכנתה שנלקחה על הדירה הייתה נגיד 1,056,000 בריבית של 3%, שווי המחירה היה 3.6 מיליון, כמובן שיש לנו הכנסה מסחירות, יש לנו תשלום משכנתה כי היינו צריכים להחזיר את החוב, ובשורה התחתונה, סליחה, הרווח נטו, או מה שנשאר בכיס אחרי חיסול ההלוואה, היה כ2 מיליון, שזה גילם על כל אותה תקופה, סדר גודל של 8, נגיד 8.5%. עכשיו, זה הנתונים עצמם שהוצאנו מנדל"ן.gov. אחד לאחד אתם יכולים להיכנס, לראות את הכתובת, את המטר, את העסקה עצמה לפי התאריכים. עכשיו, את אותם תאריכים לקחתי והלכתי לשוק הסחיר. הלכתי לראות מה עשה ה-S&P באותה תקופה על אותו סכום השקעות, בלי מינופים. לא לקחתי כאן בחשבון הפקדות שוטפות, כמו הסחירות. השקעה התחלתית ב-S&P 704,000 שקל. מחיר המדד בתחילת התקופה היה 1,290, מחיר המדד בסוף התקופה, אותם מועדים, אותה אחד לאחד. התשואה המצטברת הייתה 340%, תשואה שנתית ממוצעת 12%, שווי סופי אחרי 25% מס רווח הון היה 3.1 מיליון. עכשיו, אני לא נכנס לדיון מה יותר טוב או האם שוק ההון יותר טוב, האם שוק הנדל"ן יותר טוב, אני נכנס שלכל סקטור, לכל השקעה יש את היתרונות שלה ואת החסרונות שלה. אני למשל, יש לי דירה שאני משכיר, ולפעמים הסוחרים מתקשרים אליי ואומרים לי, אורי,
האינסטלציה, נשבר החלון, בוא, וזה. אני מקבל מזה, זה עושה לי חום, זה לא עושה לי נעים, אוקיי? יש אחרים שיש להם תיק השקעות, וברגע שהתיק הזה יורד ב2%, זה עושה להם דופק מואץ. אז זה מאוד אינדיבידואלי. בהקשר הזה אני כן אגיד וכן אומר, שאנשים שיש להם סכומים גבוהים, הדבר הנכון הוא לחזור לחוק אחד, לפזר את ההשקעות. יש יתרונות בנדל"ן, שזה מינוף גבוה שאפשר לעשות, החזקה של נכס מוחשי, אנשים אוהבים להרגיש את הדברים בידיים, ושיש הכנסה שוטפת. דרך אגב, גם בשוק ההון יש אפשרות לעשות מינופים. אני לא נכנס כאן לאיך אפשר ומה אפשר, אבל גם אפשר לעשות את זה. גילוי נאות, ב-2021 אני החלטתי שאני ממנף את עצמי. לוקח הלוואה, כי באותה תקופה, עוד לפני שהייתה אינפלציה ועוד לפני שהריבית עלתה, עלות הכסף הייתה מאוד זולה, הריבית הייתה 0.1, 0.2. אז אני אמרתי, אוקיי, אני שחקן גדול, אני אקח 300,000 שקל, אני אשקיע בשוק ההון, כי ה-S&P נתן תשואות מטורפות, והנסדק וכולי, ואני אתן לכסף לעבוד. מה שקרה, או מה שלא ידענו שיקרה, זה שתהיה פתאום העלאת ריבית ותהיה אינפלציה, ועלות הכסף קפצה פתאום להיות יקרה, והשוק ירד, אז לא רק שההחזרים שלי קפצו לשמיים, גם השוק ירד והפסדתי מכל הכיוונים. ובסופו של דבר, סגרתי את הפוזיציה במרכאות, עם הפסד של עשרות אלפי שקלים. אבל למדתי מהמהלך הזה בצורה הכי משמעותית שיש, והבנתי את הסיכון הזה של העלאת ריבית ואינפלציה ומינוף. שאת זה רוב האנשים לא מכירים, לא מבינים, לא יודעים להבין את המשמעות הזאת. זאת אומרת שהמסקנה בגדול היא, אם אתם רוצים שקט ולא להתעסק עם סוחרים, שוק ההון. אם אתם אוהבים נכס מוחשי, נדל"ן. אם יש לכם הרבה כסף ואתם רוצים פיזור, אז תשתתפו בשתיהם. אנחנו כבר פחות או יותר מגיעים לסוף. כאן מי שירצה לעשות איזשהם שיחות איתי או לבדוק את הדברים בכיף, מי שלא, גם בכיף. ובסופו של דבר הטכנולוגיה כאן להישאר. אם אתם באמת מבינים שאם אתם שואלים את עצמכם יותר נכון, האם הטכנולוגיה כאן להישאר בעשור הקרוב, אז אתם יכולים למעשה ליישם את זה הלכה למעשה בכל אחד ואחד מהנכסים שלכם, החל מתיק השקעות ועד קרן פנסיה ועד קופות גמל ועד קופות גמל להשקעה וקרנות השתלמות, שזה נכס שהוא פטור ממיסים. בהקשר הזה אני מחזיק גם ברישיון של סוכן פנסיוני. בעברי הייתי מנהל השקעות במיטב, ליוויתי משקיעים שם, היום אני כבר מלווה משקיעים ברמה האישית, יש לי את העסק שלי ואת הקהילה, אבל זה לא הדיון, הדיון בסופו של דבר זה אתם, בשביל שתבינו איך אתם יכולים להיות יותר חכמים. בואו נראה, אני רציתי לראות אם יש עוד כמה דברים שרציתי לדבר איתכם. פחות או יותר אתם יכולים לשאול שאלות, ניתן איזה 2-3 דקות לשאלות. ראיתי שדורון שמיר שאל איך מגינים על תיק במידה והדולר ממשיך לרדת ומתרסק, האם יש קרן שורט שמומלצת לטווח ארוך כהגנה. אז תראה דורון, שאלה מצוינת. בגדול, אני לא מתעסק עם שורטים, כי אם אנחנו נסתכל על המגמה של השוק היא תמיד בעלייה, אוקיי? כמובן שאם אתה סוחר יום ואתה רוצה להיכנס לשורטים ולונגים, אז אתה יודע, מקומך שלך, אבל אני לא מתעסק עם זה, אני חושב שאם אתה רוצה להגן על החשיפה המטבעית, תייצר לך חשיפה באמצעות שקלים. קנה קרנות סל עם דמי ניהול נמוכים, על סקטור הבנקים, על סקטור הביטוח, על מדד תל אביב 125, לא חסר אפשרויות, אבל שורטים אני פחות מצליח, לי זה פחות עבד כשניסיתי, ובגלל זה אני פחות הולך לזה. לבן שואל אם יש אולי אפשרות להשקעות בתעודות סל אשר מחקות את המדדים ולא צמודות כן, כן, כן. יש קרנות סל, מה שלבן למעשה שאל, האם יש אפשרות להיחשף לנסדק או ל-S&P בלי החשיפה לדולר. אז אפשר לעשות את זה גם בפנסיה, גם בקרנות השתלמות, גם בקופות גמל וגם בכסף נזיל. כסף נזיל שיש בבנק, שיושב בחשבון מסחר, בבנק שלכם. אפשר לעשות את זה, יש קרנות. עוד פעם, צריך להבין את הצורך שלכם בשביל להגיד לכם, אוקיי, כנסו לקרן X או קרן Y. בואו ניתן לכם דוגמה. אם אתם הולכים לפנדר,
נעשה את הדוגמה בלייב. נכנסים בואו נראה, קרנות נאמנות מנוהלות, לצורך העניין, או מחכות. צריך להבין, קרנות נאמנות מנוהלות זה קרנות שמנוהלות על ידי מנהלי השקעות. כאן לרוב יהיו דמי ניהול מאוד גבוהים, אחוז, אחוז וחצי, 2% בקרנות המנייתיות. במחכות, תלוי באיזה קרן, הדמי ניהול אמורים להיות יותר נמוכים. שאלה של לבן, אני רוצה להיות חשוף לחו"ל בניטרול מטח, אז אני הולך לפנדר, לוחץ על זה, וכאן הוא מתחיל להראות לי איזה קרנות יש שהן לא חשופות למטח. באופן אוטומטי אנחנו רואים ישר נניח את IBI, שמתחילת השנה עשתה תשואה של כ-40%, ואנחנו רואים שהדמי ניהול כאן היא 0. ויש פה רשימה שלמה שאנחנו יכולים למעשה לראות. עוד שאלות שאתם רוצים לדעת, להבין, אני אשלח לכם את הלינק, שם את זה בצ'אט, מי שירצה יכול להיכנס, לשמור, וזה פחות או יותר התמונה. אם אין לכם שאלות, אני מבטיח שאנחנו נעשה בכיף דורון, באהבה רבה. אני מבטיח שאנחנו נעשה עוד זומים כאלה, ננסה לעשות פעמיים, פעם בשבועיים, דברים קצת יותר מעניינים. אם יש לכם דברים שאתם רוצים, אני אעלה איזשהו שאלון בקהילה, בשביל לאפשר עוד חומרים, עוד דברים. זהו, שיהיה לכולנו ערב טוב. בכיף, תודה לך אלכס, אתם אומרים תודות, בכיף, אני שמח. וזהו, שיהיה לנו ערב טוב, באחלה יום. שמחתי להיות איתכם. תודה. SA, אני לא יודע איך קוראים לך, אבל אני חושב שזה הוובינר הבא שאנחנו נעשה. מה שהוא אמר למעשה זה לעשות, תודה יצחק, תודה רבה. לעשות, סער, סבבה. מה נשמע ידידי? אנחנו נעשה וובינר על זה, שיתייחס גם לקופות, גם לקרנות, גם לפנסיה, זה יהיה בהמשך. לילה טוב לכולנו.